ממש מפחדת שאבא ואמא עומדים להתגרש. אביגיל, אמרתי לך כבר, את מגזימה. דווקא אתמול והיום היה מה זה כיף שלמדנו ביחד. חייבים לעשות משהו, נועם. אסור שזה יקרה. חשבתי על הקטע הזה, שקוראים לנו כל מיני דברים בבית, וזה דומה למשנה. אז אני עכשיו מפתח אפליקציה, שאתה כותב סיפור, אפילו סיפור שאתה סתם ממציא, והאפליקציה יודעת להתאים למשנה. אז זאת אומרת כאילו שהאפליקציה יכולה להתאים משנה גם מתוך ההקלטה שלך? אין לי מושג, שהוא קצת הזוי, אבל... דווקא נשמע מגניב. טוב, לפחות בזכות כל הפאשלות שקורות לנו עם השיפוץ במטבח, אנחנו זוכים ללמוד תורה. מה קורה, מנחם? לא שמעתי מכם כלום. הכל דבש, הכל דבש. מיפינו כבר את האזור, עשינו סריקות, ביצענו אפילו חדירה לזירת האירוע, הכל בשליטה. מנחם, אל תמסמס אותי במילים יפות. מתי החלקים אצלי? נו, יש את החלקים? לא היו שם. אבל אמרת שהם על השולחן. אתמול הם היו על השולחן, היום הם כנראה שמו אותם באיזה ארון או משהו. מה זאת אומרת? אתם עדיין כאן? מני, תתרכז, אנחנו צריכים להיות מורכזים בלבד בלהוציא את המגילה הזאת מהבית שלהם, כי לאסה, כבר תכף אני אומר לך, נגמרת הסבלנות. אביגיל! בואי, תקשיבי, ישבתי כל הלילה ועבדתי על שיפצורים לאפליקציה של המשנה. נו. ועכשיו אפשר גם לקמדד בתוכה, ויש גם איזה קטע מגניב עם הקמדות. רוצה לנסות? ואחר כך. למה לא עכשיו? אולי יש לך איזה ריב שאבא ואמא לספר לי עליו? נועם! אבא ואמא לא רבו, ברוך השם. מה נהיה איתך? בשביל המכונה הזאת אתה מחפש ריבים? לא, ברור שלא. סתם, את יודעת, אולי רבתי מישהו בבית ספר? נועם! תביא את התותים, תביא את השקית. תקשיב, יניב, אני אומר לך, זה לא אצלי. אל תשקר, רועי. תקשיב, אחי, אני לא טיפש. אמא שלי שמה לי בבוקר את השקית תותים בתיק, ועכשיו היא לא נמצאת שם. אבל למה אתה חושב שזה אני? למה? כי אתה ראית שהוצאתי אותה מהתיק בהפסקה, ואחר כך פתאום היא נעלמה, ואני יודע שיש לך חופשה לתותים. אז מה? אולי מישהו אחר לקח? ממש. תגיד, נועם, מה אתה עושה? אני? סתם, כלום, לא משנה. טוב, תחפף מפה לפני שאני מתעצבן. תביא את התותים עכשיו, לפני שאני נראה לי יש לי את מתעצבן. החומר שאני צריך. תביא. מורדי, תנסה לעזור לי. 5 אותיות, לפתוח בלי מפתח. וואלה, לא יודע. אולי נפרוץ? אמרתי לך, מורדי, לא פורצים, מסוכן מדי. אמרת סעס על החוץ. בסדר, אבל בינתיים הוא לא מתקשר, אז יכול להיות שהוא כבר יתעסק בדברים אחרים. אסה. הלו, אסה? נו, הסחורה נמצאת אצלכם? חלקית. הפירוש חלקית. הסחורה נמצאת, אבל לא אצלנו. תגיד, אתה עושה ממני צחוק? לא, חס ושלום, אסה, מה פתאום? אנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים. אתמול ביצענו עוד חדירה לזירת האירוע כהכנה לביצוע הסופי. מנחם. מני. אל תבלבל לי את המוח, תשיגו את החלקים האלו. אין לי זמן למשחקים. מה אמר? שאין לו זמן למשחקים. זהו, מיני. הכל נגמר. אין לי כסף, אין תוכנית. הלך החלם להיות בסדר, מה אתה מלחיץ? תן לי רגע לחשוב מה עושים. אני מלחיץ. אתה מלחיץ. איזה מלחיץ? מלחיץ, הוא אומר לי. תן לי רגע לחשוב. תחשוב. חייבת להיות איזה נקודת תורפה, איזו חוליה חלשה, איזו פרצה שקוראת לגנב. איזו נקודת תורפה. למי קראת גנב? לא, הפרצה קוראת לגנב. וואלה, אני לא יודע אם שמת לב. נו. אבל כשהיינו אצלם בבית, אז ראיתי שהם שיפצו שם, במטבח. אוקיי. תמיד כשמשפצים בבית, איפשהו יש פרצה. אמרתי לך, מורדי, שאנחנו לא פורצים. אבל אתה אמרת פרצה. אני התכוונתי באופן מטאפורי. באופן כזה. רגע. אתה אומר לי שהם משפצים עכשיו את המטבח? זה מה שאני אמרתי.
מורדי. יש לי רעיון פצצתי. בבוקר את השקית אותי בתיק? מעולה, יש לנו פה ריב כמו שצריך. עכשיו שימי לב. אוקיי. אותה המשנה. וואי, נום, זה באמת עובד! אמרתי לך. אוקיי, המפקיד פירות אצל חברו, אפילו הנובדין, לא ייגע בהן. רבן שמעון בן גמליאל אומר, מוכן בפני בית דין, מפני שהוא כמשיב אבדה לבעלים. המפקיד פירות, זה בטח קשור לריב של יני ורוי, על התותים. אוקיי, אז מה עכשיו? דבר ראשון, מקמדדים את המשנה, הכנסתי פה תוכנה לקמדות שלנו יותר קל. אז לא ייגע בהן. זה נראה כמו דין. מגניב! איך עשית את זה? סודות מקצוע. בואי נמשיך. יש פה אומר, רבן שמעון בן גמליאל אומר. יואו, מעולה! גדול. אוקיי, אז מה זה מוכן בפני בית דין? אולי זה מקרה? נראה לי שזה דין, שהוא צריך למכור את זה בפני בית דין. יופי! אוקיי, ואז המשפט הבא, זה הטעם של הדין, מפני שהוא כמשיב אבדה לבעלים. אז המשפט הראשון, זה בטח מקרה, המפקיד פירות אצל חברו, אדם שהפקיד פירות אצל חבר שלו. וגם המשפט הבא זה חלק מהמקרה, אפילו אין עובדין. יפה, המשנה מקומדדת, ועכשיו התרשים. שמע, נועם, גאוני, באמת אחלה תחנה. אבל איך כל המשנה וזה קשור לריב של יני ורוי? מה זאת אומרת? הם רבו על שקית תותים. זה כתוב פה המפקיד פירות אצל חברו. נו, כן, טוב, נראה לי שאנחנו נצטרך באמת ללמוד את המשנה הזאת בשביל להבין איך זה קשור. כי אנחנו באמת צריכים פה עזרה. יואו, אולי נבקש מהרב רימון שילמד אותנו? הרב רימון? נו, הוא מלמד גם ברצים למשנה וזה. נו, גם יש לו שיעור קבוע בבית כנסת ליד המכולת. נראה לך שיהיה לו זמן לשתי ילדים כמונו, הוא בטח עסוק. בוא ננסה, מה יש לנו להפסיד? כבר שעות יושב על החלקים של המגילה, שום דבר לא מתחבר לי. מה איתך? מצאת מישהו? עברתי על כל הרשימות ועל כל הטלפונים. לא יודעת, אחרי הבלגן שהיה לנו, אני לא יודעת על מי אפשר לסמוך. למה זה כל כך קשה למצוא שיפוצניק? אתה הזמנת מישהו? טוב, אני אגש לראות מי זה. בהצלחה עם החלקים, כן, עמוס מחכה. כן. שלום, גברת בן שמחון. אני מנחם, וזה מרדכי, ובקיצור, אנחנו מ"מ שיפוצים. מאיפה אתה יודע את השם שלי? גברת בן שמחון, את הרי אדם מפורסם. מי לא שמע על התגלית האחרונה שלך? כולם מדברים עליה, כולם מכירים את פרופסורית רחל בן שמחון. וגם השם שלך כתוב על הדלת. אני לא פרופסור. נו, בעזרת השם בקרוב, בכל מקרה, שניגש לעניינים. איזה עניינים? איזה עניינים? משפצים את המטבח, לא? איתכם דיברתי בטלפון על הצעת מחיר? לא, כן, בדיוק. דיברתי איתנו, בכל מקרה, באנו לפה לתת לך הצעת מחיר מצוין שאת בוודאי תשמחי לשמוע, שאנחנו ניכנס ונדבר עליה. אתם לא אמרתם שתגיעו מחר? הרב, יש משנה שאנחנו רוצים ללמוד. פשוט אנחנו חושבים שזה קשור עכשיו למשהו שקרה לחברים שלנו. כבר כמדתנו אותה. וואו, איזה כיף לי שילדים באים ורוצים ללמוד משנה. יש לי עוד מעט שיעור, אבל יש לי עוד כמה דקות. בואו ננסה ללמוד. זה כמובן כולל את כל החומרים, כל הציוד הנדרש, והעבודה, והשפכת עם אחריות ל3 שנים. והמלצות יש לכם? יש לי המלצה מהרב של הכלא. מורדי יש לו חוש הומור מאוד מיוחד. את עוד תכירי אותו, תראי גברת בן שמחון. מה זה המלצות? המלצות בימינו זה כמו בועות פורחות באוויר. המלצות היום, כל אחד כותב על עצמו המלצות. ההמלצה הכי טובה, עבודה בשטח. תני לנו יום אחד לעבוד פה, את תראי שלא תתחרתי. יום אחד. יום אחד, כן, ואם לא תהיי מרוצה, לא תשלמי. נשמע לי פייר.
אז מתי אתם יכולים להתחיל? עכשיו. עכשיו מאוחר, הילדים תכף יחזרו. מחר? מחר. בסדר. מחר, 8 בבוקר, אנחנו פה. בסדר גמור, אז סגרנו? מחר בבוקר. אז מה המקרה במשנה? המפקיד פירות אצל חברו. המשנה עוסקת במקרה שאדם נתן לחבר שלו לשמור לו על פירות. ואז מישהו גונב לו את הפירות? גונב? במשנה לא מדברים על מישהו שגונב את הפירות? לא, לא, לא. לא מדובר בכלל על גניבה. מישהו נתן לחבר משהו לשמור. אז הוא נתן לו לשמור פירות. ואתם יודעים מה קרה? פתאום הוא רואה שהפירות עובדים. כלומר, הם מתחילים להתקלקל, להרכיב, עכברים באים לאכול אותם. מה עושים? מה הדין? יש פה מחלוקת. לפי תנא קמא, לא ייגע בהן. נכון, תנא קמא אומר שלמרות שהפירות מתקלקלים, אל תיגע בהם. למה? הוא צריך לשמור על הפירות, לא לתת להם להתקלקל. שאלה מצוינת. עוד מעט נראה את התשובה, אבל אולי קודם נראה את הדעה השנייה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, מוכן בפני בית דין, מפני שהוא כמשיב אבדה לבעלים. נכון, רבן שמעון בן גמליאל אומר שאם השומר רואה שהפירות מתקלקלים, הוא צריך למכור אותם, ואז בעל הפירות ירוויח כסף. אחרת, אם הפירות יתקלקלו, הוא יפסיד, אז מה טעם לשמור את הפירות? הוא כמשיב האבדה לבעלים. מוכר את הפירות, וכך הבעלים מרוויחים כסף, כי הפירות שלהם לא מתקלקלים. זה נגיד נשמע הגיוני, אבל מה הסיבה של תנא קמא? למה הוא אומר שלא ימכרו את הפירות? אז באמת, הגמרא מסבירה שאדם מעדיף דבר שהוא קשור אליו, דבר שהוא טרח בשבילו, אולי אפילו גידל בעצמו, גם אם הוא שווה פחות, הוא מעדיף את זה מאשר משהו שהוא יקבל מאחרים. אוקיי, אני מבינה שבן אדם יותר מחובר למשהו שהוא גידל בעצמו וטרח בשבילו, אבל בואו, זה נראה לי קצת מוגזם להפסיד על זה כסף. כן, תכלס. נגיד אדם שנתן לחבר שלו לשמור לו על טון חיטה, והשומר רואה שאם הוא לא ימכור את החיטה, אז חצי ממנה ילך לפח. אז לא עדיף שהוא ימכור את החיטה? אתם שואלים בצורה מצוינת. באמת במשניות הבאות רואים שאם יש הפסד גדול, כולם מסכימים שצריך למכור את החיטה. כי אחרת הבן אדם יפסיד ממש הרבה כסף. כל המחלוקת היא כשיש הפסד קטן. מה נקרא הפסד קטן, מה נקרא הפסד גדול, זה משתנה בין סוגים שונים, גידולים שונים. אז המחלוקת של תנא קמא ורבן שמעון בן גמליאל, זה במקרה שרק לא הרבה מתקלקל? נכון מאוד. אם יש הפסד גדול, כולם מסכימים שימכרו, כי במקרה כזה אדם לא רוצה להפסיד הרבה כסף, גם אם הוא מחובר לדברים שלו, כמו שאמרת. מצד שני, אם זה הפסד קטן, כאן יש מחלוקת. תנא קמא אומר, הפסד קטן, אדם מעדיף שיהיה לו הפסד קטן, אבל עדיין יישאר לו הדברים שלו, שהוא טרח עליהם. ורבן שמעון בן גמליאל אומר לו, גם בשביל הפסד קטן, אדם מעדיף לא להפסיד כסף, למרות שזה לא יהיה משהו גידל, אלא משהו אחר. וזה לא קשור בכלל לגניבה של פירות? לא. אולי לתותים? תותים? לא. נראה לי סיפחתי משהו בתוכנה. אבל אתה יכול לסדר את זה, לא? נראה לך שאני מוותר. את יודעת מה ההבדל בין מישהו שמצליח למישהו שנכשל? נו. שמי שמצליח ממשיך לעשות הרבה אחרי שנכשל להתייאש. יפה. פתגם שלך? למדנו בחוג כישורי חיים. אבל אל תדאגי, אני אעבוד כל הלילה, וזה תהיה בסוף תוכנה מה זה מגניבה. הלאה. הלו? מורדי, אמסת הכל? אני בדיוק מסיים. תגיד, בני, אנחנו באמת הולכים מחר לשפץ אצלם? נראה לך, זה סיפור כיסוי. מה המכסים? לא משנה, מורדי, מחר בבוקר מגיעים לבית, איך שכל המשפחה מתחפפת, אנחנו לוקחים את המגילה הזאת, מביאים לאסה וגומרים את הסיפור. אוקיי.
נשמה, רוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דת